ג'קי חבר יקר, חבר בולגרי יקר. כשרחל צלצלה ואמרה שחוגגים לך 80, חשבתי לי שאתך צריכים לחגוג ימי הולדת לפי ההתנהגות שלך ולא לפי הגיל הכרונולוגי. סיפרתי לה על הנסיעה שתכננו לנסוע לטנזניה. בת דודתי חניתה הזמינה אותנו להצטרף לטיול שלהם, של חברים שלהם, שהם בערך 10 ויותר צעירים מאיתנו. היות ואנחנו ביטלנו את הטיול, ואתם נשארתם לבד עם כל החבורה הצעירה הזו, חניתה קצת נבהלה וצלצלה אליי לשאול בין כמה ג'קי. אני אמרתי שג'קי חגגו לו 75, והיא קצת הביעה מורת רוח, היא לא ידעה איך לאכול את הדבר הזה, והסברתי לה שהכל יהיה בסדר, שלא תדאג. כשהם חזרו מהטיול, דבר ראשון, חניתה התקשרה, התנצלה, הייתה מאוד נלהבת מהזוג שהיה הכי צעיר בטיול. וכשכולם הלכו לנוח עייפים בשעות הצהריים, אף אחד לא רצה לצאת לפעילות של אחר הצהריים. ג'קי ועליזה התייצבו, הלכו לכל מקום, ג'קי עם המצלמה, עליזה עם הקניות, והכל, ההתנהגות שלהם הייתה הרבה יותר טובה ממה שהיא חששה. אז זה מה שרציתי להגיד, וזה מה שרציתי לברך אותך, שתמשיך להיות צעיר ברוחך ובמעשיך, ושתמשיך ככה לאורך כל השנים. אתה חבר טוב, אהוב, אוהב, נדיב מאוד, וכיף להיות איתך. יום הולדת שמח לכל המשפחה. חבר יקר, בגילאי 60 ו-70 אומרים הגעת לזקנה, הגעת לשיבה, ובגיל 80 אומרים הגעת לגבורות. מה פירוש? האם אתה גיבור? בוודאי. אתה גיבור שהגעת לגיל 80 ומתפקד כאילו זה אתה מלאו לך 50. אולי גבורות פירושה התגברת? כן, התגברת על הרבה מכשולים ומכאובים במהלך השנים, והנה אתה פה. גברת? על מי אתה צריך לגבור? על אויבים? אתה אחד שאין לו אויבים. גבר? כן. גבר שאינו חוסך בנתינה, שבכל זמן שאתה יכול תורם לזולת ועושה למען האחר. וכעת, שכוחך הולך וגובר מיום ליום, הרי אתה בגיל הגבורות, קבל את ברכתנו למזל טוב, בריאות טובה, נחת מכולם ושמחה רבה. אוהבים כל כך, רפי ותהילה. לג'קי וחברינו מגיל הנעורים, ברכות ליום הולדתך ה-80. מזל טוב, בריאות טובה ונחת מהמשפחה. לשבט אלאלוף, שלום לכם מארץ ישראל. אתם נמצאים ביוון ועושים חיים, ואני צריך עכשיו לאחל לחבר הכי טוב שלי שהגיע לגיל גבורות, אבל בנפש הוא תמיד יהיה צעיר, סקרן, פעיל וצלם טלוויזיה, ששמו מתנוסס תמיד בתוכניות הטלוויזיה. מאחל לך שתמשיך להיות כפי שאתה, בבריאות, עם עליזה וכל המשפחה, שיהיה לך המון המון נחת מכל הנכדים, ותזכה לחתן ולננים. אתה חבר אמיתי, אני מאחל לך מזל טוב, אוהב אותך ומחבק אותך ומנשק, ותמיד תמיד תהיה החבר הכי טוב שלי. מאחל אלי. חבר'ה, להזדרז, אני צריך לצלם את כולם, אני גם צריך להכין את הקציצות, כי היום בערב מגיעים לנו אורחים, והם אוהבים את הקציצות שאני מפרסם אותם. ליז, בואי, או ימינה או שמאלה, תחליטי כבר, איפה את רוצה לעמוד? עם אחותך, בלי אחותך, עם החברים, בלי החברים. תזוזי מהחנות, החנות ארנקים נסגרה מזמן, מה יש לך? חבר'ה, להסתדר, להצטופף. טוב, אפשר לחזור למלון, אבל קודם בואו תתכבדו בבוטנים. הבאתי 20 קילו בוטנים, אני לא יכול להחזיר אותם הביתה. אז שיהיה לכם בילוי נעים ולהתראות. לג'קי אלאלוף, החוגג היום יום הולדת 80. ג'קי היקר, כולנו התברכנו בהרבה חברים, אך לא רבים הם כמוך, חברים מסורים וטובים. אתה תמיד מוכן להקדיש מיכולתך, מכישוריך ומזמנך, להושיט יד לעזרה,
לומר מילה טובה ובזמן הנכון להוסיף גם בדיחה. גילינו בך את רוחב הלב והרצון לעזור, את הנדיבות, החריצות, היוזמה ואת חוש ההומור. את ההרפתקנות שנעשית בשיקול דעת, בכובד ראש ובאחריות. את הסקרנות, המסירות, הנאמנות, את רוח ההתנדבות והעיקר את החברות. ג'קי, עליך גם בעתיד לא נוכל לוותר, ונאחל ונבקש גם להמשך שיתוף פעולה פורה ויוצר. אנו שואפים ומבקשים שלא תלך לפנינו, לא מאחורינו, לך תמיד לצידנו, ופשוט תמשיך להיות חברנו. שנמשיך לשבת יחד על כוס קפה, לאכול יחד בורקס או דבר מאפה, לדבר על פוליטיקה, תרופות, מחלות, שאיפות, על מה שהיה ועל מה שיהיה. שנמשיך יחד לתכנן טיולים, להחליף חוויות ורשמים, להעלות זיכרונות, להביט במצגות. נשאר לנו בארץ ובעולם עוד הרבה מה לראות. אז נאחל לך עד 120, בבריאות טובה, יחד עם עליזה ועם המשפחה, מחבקים אותך באהבה ובידידות. נילי ויתן בוקצ'ין, כפר עזר. שלום לכולם. ההשתתפות בסרט לא הייתה נקייה מקשיים. הבמאית ניסתה לנפנף מחוסר עניין לציבור ושאר תירוצים. רק כשאיימתי להתלונן בפני האב, הסכימה בקושי לתפקיד ניצב. ברגע האחרון, ממש בנס, בתפקיד אורח הצלחתי להיכנס. כל זאת כדי שאוכל לספר על ג'קי, הדוד המקסים, שזכינו כולנו להעריך ולהוקיר משך השנים. המרץ, הבריאות והכושר לא בסגנון שנות ה-80. ואיתך, הרבה בני 60 היו ברצון מתחלפים. ואי אפשר שלא לדבר על כישורים מאוחרים. במאי, עורך, צלם, כולל אפקטים ואביזרים. ממש כסרטי מוטי קירשנבאום עליו השלום, כשעל עזרה מלונדון יכולת רק לחלום. לתפקידים הראשיים בסרטים תמיד לוהקה עליזה, לפעמים אפילו כקריינית רצף פה ושם הפגיזה. ביחד אין ספק, כבשתם את הקהל ואת המסך הקטן. ובדרך המועמדות לפרס עגל הזהב בפסטיבל שיערך ממש כאן. ג'קי היקר, כמובן שאתה איתנו לעוד הרבה שנות עשייה וכושר. ותן לכולם עוד הרבה שנים של שמחה ואושר. באהבה ובהערכה רבה משלומי. ג'קי היקר, ברכות בהגיעך לגבורות. אין אומרים שבחו של אדם בפניו. גם הפעם מקפיד על נוהג זה, ואומר את שעל ליבי רק למצלמה. אתה זוכה לחגוג 8 עשורים במחיצת היקרים לך ביותר. ואני הקטן והזר מתרגש להביע את חיבתי הענקית אליך. זכיתי להכיר אותך במקרה, בטיול לחול, לאמריקה הלטינית. היכרות שהעניקה לי 2 מתנות נפלאות. האחת היא מלבט, והשנייה היא ג'קי. חבל שזה קרה לי רק לפני שנים ספורות. על מלבט אומר מספר מילים. היא נתנה ונותנת לי הזדמנות פז להחזיר ולתרום לחברה מעט ממה שהחברה העניקה לי ולמשפחתי. אני מתפלל שאוכל לתרום ולתת מעצמי עוד שנים רבות. ואתה, ג'קי היקר באדם, עליך נאמר, אחד ואין שני, וכל זאת במובן היפה והנאצל של המילה. בשנים המועטות שאנחנו מכירים גיליתי בך אב, סב וחבר עם רגישות מדהימה. אתה יודע לעשות את חיי הזולת קלים, מלאים, נעימים ויפים, תמיד יפים יותר. מכבד כל אדם באשר הוא, גם אם הוא עולה לך על העצבים. אתה גורם לאחר לחייך ולא לקטר. אינך מחמיץ לומר מילה טובה למישהו או על מישהו. אתה לא יודע לכעוס ולא יודע לשנוא. לא מביט אחורה בזעם, אלא תמיד קדימה בתקווה. לא בוכה על מה שהיה ולא חושש ממה שיקרה. בשמי ובשם זוגתי שרה אני מאחל לכולנו, חברים וידידים, ובמיוחד לכם השבט של ג'קי. יובל, ירדן, הדסי וורד, הנכדים החמודים, לתומר, רחל, אמיר ובני הבית שלכם, ואחרונים חביבים, עליזה וג'קי היקרים. אנחנו מאחלים לכם בריאות טובה, חיים יפים, ושנזכה כולנו לעוד שנים רבות של ג'קי המדהים.
ג'קי היקר, ברכות ליום הולדת ה-80. תמשיך לטייל, תמשיך לחגוג. ביקשו ממני לקצר, אבל אני מוכרחה להגיד שאני שמחה שאתה גיסי נשיקות. את יום הולדתך, ג'קי, לעולם לא אשכח, כי שנינו נולדנו באותו התאריך, כך ששנינו אריות. ההיכרות בינינו היא ארוכת שנים, עם עליזה שירתנו בגיס. וכשג'קי הצטרף, שמחנו לפגוש חבר מיוחד עם חוש הומור מדהים, תמיד שולף בדיחה מוצלחת, ובטיולים מתעד במסרטה את האירועים. וכך גם החיבור שנוצר עם יאיר, שניהם באותו התחום, על אף שג'קי כבר ממש מקצוען. ותמיד שמח לייעץ ולעזור בכל שנדרש. אנחנו תמיד נהנים מהמפגשים המשותפים, שמחים להתארח ולארח. אתם זוג מדהים. ולך, ג'קי, אנחנו מאחלים בריאות והצלחה בכל שתחפוץ, והרבה הנאה עם עליזה והמשפחה המורחבת. אוהבים אותך, ג'קי, יום הולדת שמח, בהפתעה. היי ג'קי, בן 80 קשה לעכל, בייחוד שאני רודף אחריך ועוד פחות משנה אסגור מעגל כמוך. לא פעם נאמר לי שאנחנו נראים כאחים. האם זה נכון? לא נולדנו באותה ארץ, אתה בבולגריה ואני בישראל. אבל חברנו לקבוצה וצעדנו יחד את שנות הבגרות שלנו. אם אפשפש בחברותנו, לא סתם העמקנו אותה, כי במידה מסוימת מצאתי מן השווה בדרך החשיבה ובתכונות שיש לשנינו, ואני מתכוון בעיקר לנתינה, עזרה לחלש ולנצרך, ההתנדבות, העזרה ההדדית, החברות הטובה, הם אלה שחברו בינינו. ובל נשכח את פרק החיים הטובים, ים, סרטים, הצגות, טיולים, הרצאות, שאנחנו לוקחים חלק בהם. מה אחר לך ג'קי? שתמשיך בבריאות באושר ובשמחה, בחיק משפחתך וחבריך, וזכור, יום שחולף אינו חוזר. ננצל אותנו בתבונה עד תום. באהבה, רחל ומושון. ג'קי, בהגיעך לגבורות, מזל טוב מכל הלב. אנו מאוד אוהבים אותך, מאחלים לך בריאות והנאה מהחיים עוד הרבה שנים. יחד עם עליזה לנסיעות בארץ ובחו"ל. הרבה נחת מהילדים והנכדים, ובעזרת השם לשמוח עם נינים. עלה והצלח. ג'קי היקר, מלאו לך 80. אז קודם כל יש לי בשורה לא כל כך טובה בשבילך. כי אתי ואני, מאחר ולי מלאו רק 79 ואני עוד בחור צעיר, אז החלטנו שכל אלה שבעל גיל 80 אנחנו לא מדברים איתם יותר ולא מתעסקים איתם יותר. עם זקנים אין לנו עניין. מעבר לזה אנחנו מאוד אוהבים אותך, כי אני לך יש לי חוב גדול גדול גדול. והחוב הגדול אני הולך עכשיו להדגים לכולם שיראו מה החוב הגדול שאני חייב לך. אתי עם הבטן הגדולה שלי גורבת לי גרביים כל הזמן, וכל פעם שאני כועס עליה ואני לא רוצה שהיא תגרוב לי כי אני לא רוצה שהיא תתקרב אליי, אז אני הולך לפטנט הגאוני שאתה המצאת. ועכשיו אני רוצה לראות את גורב הגרביים העולמי שאתה הבאת לי. ובכן, רבותיי הנכבדים, זאת הגרב שלי וזה הפטנט הגאוני שג'קי הביא לי. שמים אותו על הרצפה, לוקחים את הגרב והופכים אותה, משחילים אותה כשהעקב הפוך. רואים? כן? ככה, ככה, משחילים את זה פנימה, כן? ואז עם רגל אחת אני תופס, עם הרגל השנייה, שאלוהים ישמור, אני תכף אפול וישבור את הראש, משחילים את הרגל בפנים, והנה הגרב כמעט על הרגל. תבינו שבדרך כלל הגרב נגרבת, עכשיו בהתרגשות זה לא כל כך הצליח. אז ג'קי, תמשיך לעשות חיים משוגעים עם אשתך, תיסעו לחוץ לארץ, תחזרו בשלום תמיד, תבלו עם הילדים והנכדים, ושיהיה לכם כל טוב. כל מה שקשקשתי ובלבלתי לך בביצים עכשיו, זה בשמי ובשם אשתי, ותהיה בריא עד 120. גם ממני מזל טוב, הרבה נשיקות, בריאות לך ולמשפחה, ושניפגש רק בשמחות. כל טוב. מה?